שלום וברכה, יום שלישי, סוף חודש אדר, שיעור במנחה לערבית. הנושא שלנו היום הוא שורשי מצוות ליל הסדר מתוך ספר החינוך. אנחנו לא נספיק לעסוק בכולם, אבל מה שהזמן יאפשר לנו. ספר החינוך כידוע הוא נכתב לילדים שלא ישתוללו אחרי צהריים אלא יעשו תחרות בספירת המצוות בפרשה, כך הוא כותב בהקדמה שלו. יש לו הקדמה שנייה, אנחנו באמת לא יודעים מי זה בחבר ספר החינוך, אחד הראשונים, לכן גם לא פוסקים ממנו הלכות. הוא מנסה לחפש מה שאנחנו קוראים בעברית שלנו טעמי מצוות. הוא קורא לזה שורשי המצווה. באמת, נסגבה דעתנו, הקדוש ברוך הוא לא יודע, יודע דרכה, ואף אחד בעולם לא יכול לדעת טעמי מצוות. אבל יש דבר אחד מעניין, כמו באוכל, האוכל מזין. אין קשר אם האוכל טעים או לא טעים, יכול להיות אוכל לא טעים שמזין, ואוכל טעים שלא מזין וכדומה, כל האפשרויות קיימות. כשאתה יודע, חושב שהוא יודע טעמי מצוות, לפעמים יש לו יותר חשק, יותר מוטיבציה. יש לזה עוד יתרון, כשאתה חושב ורוצה להדר, אז אתה מבין את הכיוון שאתה יכול להוסיף דברים, בתנאי שלא יסתור את העיקר, ובתנאי שלא תבוא ותאמר, אני יודע למה הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה וכזה, ולכן בואו ניכנס לאחת או שתיים מתוך מצוות הפסח. יש בחג הפסח הרבה מאוד מצוות, רובם בפרשת בו. אחת המצוות היא שלא לאכול את הפסח נע ומבושל. מה מפריע לנו לאכול נע ומבושל? מה זה משנה נע ומבושל? אלא דווקא צלי אש. אז קודם כל, כמו שאמרנו, זה הקדוש ברוך הוא ציווה. אבל יש כאן נקודה נוספת. אומר ספר החינוך כמה דברים. אחד, דרך בני מלכים ושרים לאכול בשר צלי. והוא תכף יסביר למה. אפשרות אחת הוא אומר, מאכל טוב ומותאם. יכול להיות שאני לא תמיד הבנתי את זה, אבל היום כל אחד אוהב לעשות על האש, כל אחד עושה את הדברים, אז כנראה שהנאבים אוהבים אותם. אומר, שאר העם לא יכולים לאכול בשר צלי ומבושל, כי מבושל. למה? מה הבדל בין צלי ומבושל? הצלי הוא מצטמק ויפה לו, אז הבאת חתיכת בשר כזאת, ונשאר לך פחות אחרי הצליה. במבושל בדיוק הפוך. לא חייבים להזריק מים כדי שיתנפח, אבל ברגע שיש מים זה מתנפח, ויש לך הרבה יותר מה לאכול. לכן העניים אוכלים מבושל, מנופח וכדומה, והעשירים אוכלים מאכל צלוי שהוא פחות. אנחנו, בליל הסדר, אוכלים פסח לזיכרון שיצאנו לחירות, להיות ממלכת כהנים והעם קדוש. כל ענייני ליל הסדר זה באמת להשתמש ולאכול דרך חירות כמו שרים, ולכן יש, מסביר ככה ספר החינוך, את המצווה לאכול אותו צלי, ואסור לאכול בשום צורה אחרת בליל הסדר כאשר מדובר בקורבן. בימינו יש מנהגים שונים, כל אחד יעשה כפי מנהגו. מביא כאן בעל ספר החינוך עוד נקודה אחת, והוא שהצלי יורה על החיפזון שיצאו ממצרים ולא יכלו לשעות עד שיתבשל בקדרה. אמנם סוגיית החיפזון צריכה שיעור בפני עצמו, וכי חיו לא היו להם 18 דקות שהבצק יחמיץ, זה נושא בפני עצמו. אבל ברור שבסמליות שבדבר, צלי, אתה עושה מהר. החבר'ה באים, מתאספים, רוצים לעשות על האש. זה באמת מה שאנחנו מקווים שנעשה בעוד שבועיים בליל הסדר. נבוא, נהיה חבורות חבורות, יבוא היהודי שהיה נציגנו בבית המקדש, ונצלה על האש את הקורבן הצלי, ונאכל אותו בתחילתו וגם בסופו, לאכול ממנו על הסובע ושאר הדינים שכל אחד מכיר. אז אם ככה ראינו שזה, נסכם את ההלכה הזאת, ראינו שזה דרך מלכים ושרים לאכול צלי, אחד זה מאכל טוב וטעים, השני זה מצטמק ויפה לו ולכן העניים לא יכולים להרשות לעצמם, והסיבה השלישית זה מראה על החיפזון שיצאו ממצרים ולא יכולו לשעות. נראה מצווה אחת נוספת. המצווה שאני רוצה שנראה, שלא להותיר מבשר הפסח. כל קורבן שלמים נאכל לשני ימים ולילה אחד. לפי זה, היה צריך קורבן הפסח לאכל גם בליל הסדר, הרי הוא מוקרב בערב, במה שאנחנו קוראים היום ערב פסח, ובעצם זה זמן הפסח, ערב חג המצות, אחרי צהריים, הוא היה צריך לאכל בלילה ביום למחרתו. באה התורה, וכך גם מפורש במשנה שאנחנו קוראים בבוקר, במשנת איזו מקומם של זבחים, הפסח לא נאכל, אלא ללילה אחד, וגם זה חכמים, או לדעת רבי אליעזר מהתורה, מקצרים למחצית הלילה, אבל לחצות הלילה. בכל אופן, אומר הספר החינוך,
משורשי המצווה, כמו שאמרתי, זה כמו טעמי המצוות, לא להותיר. למה? כי המלאכים לא משאירים יום אל יום, אלא המלאכים אוכלים שאריות קדימה. איך אנחנו יודעים שיש הלכה? בגדים של מלך נשרף, כל מה שהמלך נגע בו, אנחנו זוכרים את זה לא מזמן, קראנו מגילת אסתר, דווקא כתר, סוס שרחה בו המלך וכתר של המלך, כי באופן כללי, מה שמלך אחד משתמש, גם בהלכה, במקרים מסוימים, למלך אחר אינו יכול להשתמש. זה חלק מגינוני המלכות, שאין חפץ בו, כמו מלכי אדמה. אם כבר עסקנו בליל הסדר, יש בליל הסדר גם צעד הפוך. הצעד הוא כאשר אנחנו לוקחים את המצה האמצעית, ומחביאים את האפיקומן. אין הכוונה כדרך הטיפשים להחביא אותו, שלא ימצאו אותו וישחקו במשחקי גנבים שספק אם הם מותרים. אלא הרעיון הוא שאני, יש לו פרוסה אחת, הוא חוצה אותה לשניים ומצפין לאחר כך שישאר לו גם למחרת. זה בדיוק ההפך מהאיסור להותיר מבשר הפסח. אז נחזור רגע לקורבן הפסח. אסור להותיר ממנו למחרתו שום דבר, כדי שנדע שאין חפץ, כמו מלכי בשר ודם, שהם לא משאירים דברים, מה שיש יש, ואת השאריות משאירים, לא משאירים לפעם אחרת. אומר הספר החינוך, זה לקבוע בנו, שבאותו זמן, השם גאל אותנו מעבדות, ועשינו בני חורין, לא בני מופקרים, אלא בני חורין, וזכינו למלכות ולגדולה. ולכן למדנו היום שתי מצוות, גם לאכול לא לאכול אותו נע, אלא לאכול אותו צלי, וגם לא להתיר מבשר הפסח, ושתי המצוות הללו מטרתם שנרגיש את המלכות שבליל הסדר. נרצון שבליל הסדר, כל הקרוב, כל אחד ואחד מאיתנו, ירגיש את המלכות. והמלכות לא תלויה בזה שיש לו 200 איש מסביב, או נכדים ונינים, או בני נינים מסביב, או לא. השאלה היא מה הוא מרגיש בתוך ליבו. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יערנו נפלאות, כי ימי צאתנו ממצרים, ונזכה לאכול מן הפסחים ומן הזבחים בירושלים.